היוש, אז הסרטון הזה צולם מלפני מיליון שנה, תסלחו לי על האיחור, עוד הרבה לפני שאני וניקיטה עברנו לגור ביחד. אגב, אם אתם רוצים לראות את כל הוולוגים של המעבר דירה, אז לכו לערוץ ולוגים שלי, קישור בתיבת מידע למטה, וכשהבית הזה יהיה מעוצב, אז אני כמובן אראה לכם סיור בית, אז... קוננו. ושאלת הסרטון, מה אתם נועלים עכשיו? אני קרוקס, כמובן. החלום שלי זה לעשות קמפיין לקרוקס, אבל זה בחיים לא יקרה, ביי. וזהו, תהנו מהסרטון. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז הפעם אני אשאל את ניקיטה שאלות שכנראה בחיים לא שאלתי אותו, כי תכלס אני לא מפחדת לשאול אותך כלום, כי אתה חבר שלי, ואם הייתי פוחדת אז יש פה בעיה. אז השאלות הן סופר ג'וסיות, אז... בוא נתחיל. Okay. לפני שהכרת אותי, מה היה הטעם שלך בבנות? ג'ינג'יות? אתה יודע שתמיד רציתי להיות ג'ינג'ית? באמת? תמיד אמרתי למה אני לא ג'ינג'ית? אז אולי כדאי לך לצפוע. אתה אוהב את השיער שלי כמו שהוא? אני אוהב אותך כמו שהוא. תמשיך! האם כשהתחלנו לצאת ראית את זה כקשר רציני? אני חיפשתי קשר רציני, כי אני באדם יחסית רציני. אני ראיתי בך ישר כקשר רציני, בגלל זה פחדתי נורא שאתה לא באותו דף כמוני. האם חששת שאני אולי לא אוהב בך משהו, או שאני לא אקבל אותך בגלל איזה משהו? נגיד שאתה מפליץ בחושך. נגיד שאתה אוהב לקלף אבוקדו. נגיד שאתה אוהב לרוץ אחרי מדוזות ולתפוס אותן. לא נראה לי שיש לי משהו כזה. האם היית מעדיף שאני אהיה רוסיה ואני אדבר רוסית? למי שלא יודע, אני ניקיטה רוסי. אם הייתי מעדיף, הייתי יוצא עם רוסיה. מה הדבר הראשון שאהבת בי חיצונית כשראית אותי? אהבתי שאת נמוכה יחסית. האם היה משהו מעצבן שאני עשית שלא הערת לי עליו? נגיד כשאת אוכלת בערב קורנפלקס. מה זה מפריע לך שאני אוכלת קורנפלקס בערב? בראש שלי הכניסו לי. לא אוכלים קורנפלקס בערב. הוא אוכל בשר בערב. בשר בערב. עם מי אתה יותר פתוח לדבר? איתי או עם סרגי, החבר הכי טוב שלך? זה תלוי איזה נושא ממש. עוד שאני נכנס לי זבוב מרוב שאני בהלם. אתה חושב? לפעמים אני יותר פתוח איתו, כי אני מכיר אותו יותר ממה שאני מכיר אותך. אתה לא מרגיש פתוח איתי? לא, אני מרגיש פתוח איתך. 10 שנים שאני גר איתו באותו חדר. היי, סליחה, אני החברה שלך. עוד לא גרנו ביחד. יש לנו על מה לעבוד, חברים. ברור שיש על מה לעבוד. גם ב5 שנים זה עדיין לא הסוף. תשאלו בתגובות אם אני חי עדיין. אם אני אציע לך ניסויים, לפני שאתה תציע לי, האם זה יעצבן אותך? אני קוראת ברך, אני עושה לך אירוע ענקי. רק ככה. אם זה ככה, אחר כך אני גם אציע לך. יש! לא שאני מתכננת. עוד חודש. אני ומיניקיטה, יש לנו משהו לספר. האם באיזשהו שלב רצית להיפרד ממני? אני חשבתי על זה כמה פעמים, אבל בתור... רגע, מה? שנייה, רגע, בוא. קאט. אבל בתור משהו שאנחנו שואלים את עצמנו כל הזמן, האם הבן אדם הזה הוא הבן אדם שאני רוצה לחיות איתו כל החיים? אני אמרתי לעצמי, אולי באמת כדאי לנו יותר להיפרד, ואז שקלתי, ואז אמרתי, לא, מה פתאום? לא, ממש לא. אפשר לדעת באיזה שלב? פעם אחת אני זוכר חשבתי על זה בנתניה, כשבכללי המצב הנפשי שלי לא היה בשמיים. בתקופות חשות יש מחשבות קשות. האמת שאני מאוד מופתעת מהתשובה שלך, כי לא חשבתי שתגיד את זה. חשבתי שתגיד... לא, את מושלמת, ברור שלא. האם אי פעם התביישת בעבודה שלי בפני חברים שלך? לא. מה יש להתבייש? האם השווצת בזה? כן. לא שיש במה להשוויץ בתכלס. כן. כזה... או, חבר שלי יוטיוברית. והם כזה... מה זה? האם אתה סומך עליי? לפעמים לא. מה לגבי מה לא סומך עליי? האם אתה סומך עליי בקטע של שאני לא אלך ואבגוד? בטח שאני סומך עליך, מה זאת אומרת? סבבה. זה הדבר הראשון והמרכזי שלדעתי חייב להיות במערכת יחסים. אבל האם אתה סומך עליי גם מבחינת טעם, נגיד אם אני יודעת לבחור דברים? זה משהו שאני לא על בטוח. על זה התכוונת. כן, בגלל שהטעם שלנו בדברים מסוימים הוא שונה מאוד. גיש לג... שלי נרדם. וואי, ציפורים, תהיו בשקט, בבקשה. איך אתה מרגיש לגבי זה שהערוץ שלי כביכול יותר מצליח מהערוץ שלך, אם נדבר על מספרים? מה אני אעשה עם זה? את תרמת לקהילה של יוטיוב הרבה.
אני אפשר להגיד, לא עשיתי שום דבר בשביל יוטיוב בישראל. לא נכון. האם אתה מפרגן לי? אני בטח מפרגן. אני חושב שכל מה שיש לך עכשיו ביוטיוב הרווחת בכבוד, וכל מה שיש לי גם הרווחתי בכבוד, ואני ארוויח עוד. זה יותר נותן לי מוטיבציה אולי. ואני אומר, אוקיי, מיכל הצליחה, אז למה שאני לא אצליח? וכאילו, אין משהו בי שמונע ממני להצליח. מה הדבר שאתה הכי אוהב שאני עושה? מה אני עושה בכלל? כשאת מבשלת לי ארוחת בוקר זה כיף. מבשלת ארוחת בוקר, לשבור שתי ביצים. כשאת נושקת אותי, בלחי, כמובן. יש לי עודם. נשאר סימן, תראו איזה יופי. כשאת מחבקת אותי, כשאת... מלקקת? מה, את בני? יש. לא, די, די, זה מדגדג, אני יודע. זה נגיד משהו שאני שונאת שאתה עושה, שהוא מדגדג אותי כאן, במותן. מה הדבר שאתה הכי שונא שאני עושה? תקועה בפלאפון ולא מגיבה, זה כאילו לדבר עם קיר. תקועה בפלאפון ככה, לא משנה, אני אעשה לה ככה, אני אדבר איתה, אני אספר לה דברים, אפילו אם היא תענה לי, 5 דקות אחרי זה, היא לא זוכרת את זה. אני ממש לא מבינה על מה אתה מדבר. אני לא בפלאפון בכלל. זה דבר היחידי שהוא אומר, אז אולי אתה אוהב בי הכל. נכון. אנחנו מחבים את המצלמה. אני שונא אותך. אתם יודעים שאני משלמת לו כדי להיות איתי, אנחנו לא באמת ביחד, זה הכל מבוים. האם החברים שלך אוהבים אותי? כן. איזה כיף. סתם, אני יודעת את זה. אבל רציתי לוודא שפתאום תגיד לי, לא, הם שונאים אותך. כל מי שדווקא מכיר את מיכל תמיד אומר שהיא חמודה מאוד. ושהיא אחלה והכל. אני קצת מפחד לפעמים להביא אותה לקבוצות שרק רוסים, כי יש לפעמים קבוצות שהן פחות דוברי עברית. כשחברים שלו מדברים ברוסית, אני לא מבינה כלום, אז מה אני אעשה? אני אהיה בפלאפון. מה המשפחה שלך חושבת עליי? הם מתים עלייך. יש! אבא שלי בטח יגיב לך בסרטון הזה. בדוק. האם זה מפריע לך שאני לא יודעת רוסית? לא. נכון, כי אז אתה יכול לרחל עליי ברוסית ולהגיד לכולם את הסודות הכי אפלים שלי. כשאני נכנסת לו לפלאפון, אני לא מבינה כלום, הכל ברוסית. אני אומרת, יופי, עכשיו אם הוא בוגד בי, אני לא יכולה לדעת את זה בכלל. האם זה הוריד לך או משך אותך שהייתי לוחמת איתך בצבא? לא, זה לא הוריד לי. שהייתי כזה מזיעה ומסריחה ומלוכלכת. לא אכפת לך שאני הרבה יותר חזקה ממך. והרבה יותר לוחמת ממך. זה יכול להיות. מה הדבר הכי קשה שהתמודדת איתו במערכת יחסים שלנו? המרחק אולי? הבדל בתרבות. בכתיבה בכלל, מיכל, גרמה לי לדעת להקליד בעברית. כן. עד אז לא ידעתי כמעט. ניקיטה עלה לארץ בגיל 15. האם מערכת יחסים רחוקה עשתה לנו טוב או רע? נראה לי עשתה לנו דווקא טוב. אבל בגלל שאנחנו אנשים שיודעים להתמודד עם זה, אני חושב שהיא נתנה לנו הרבה זמן והרבה אפשרות להכיר אחד את השני יותר. יותר אפשרויות לחשוב על עד כמה אנחנו רוצים את היחסים האלה, ומסתבר שאנחנו רוצים אותם. אם יכולת לשנות בי משהו חיצונית, מה זה היה? אני לא אוהב את הרעיון הזה של לשנות משהו חיצונית. מי הסלב קרא שלך? אמה ווטסון. כן. האם דמיינת את עצמך עם מישהי אחרת? לא, רק עם אמה ווטסון. זה מבאס אותך שאני לא יודעת לבשל? כן, לפעמים. איזה משהו שיש לי היית רוצה שיהיה גם לך? כוח לעשות דברים. יש לך מלא אנרגיות כל הזמן. תודה. וזה שאת אוהבת לצאת ולנסוע למקומות ולעשות שם דברים, אני אוהב לשבת בבית. באיזה גיל בדיוק היית רוצה להתחתן לפי מה שאתה רוצה ולא לפי מה שאני רוצה? אין לי גיל כזה. אני פעם חשבתי שזה יהיה בגיל 22. עכשיו אני מבין שזה פשוט לא בעניין של גיל, זה עניין של מצב בחיים. ברגע שנגיע למצב בחיים שזה מתאים, זה מתאים. כמה ילדים היית רוצה? 3. אם יכולת לבחור בנים, בנות, באיזה סדר? בן, בת, בן. מה אתה מרגיש לגבי זה שהרבה פעמים שופטים את הזוגיות שלנו בתגובות? אני חושב שאתם פשוט לא יודעים. זה אמת, כאילו, אין מה לעשות, אתם לא פה. בסופו של דבר אנחנו יודעים מה קורה באמת. לא אמור להיות לנו אכפת מה אחרים אומרים, כי זה שלנו. האם אתה אוהב את איך שאני מתלבשת? בדרך כלל כן, לפעמים לא כל כך. אני נגיד מאוד אוהב סמלות וחצאיות ודברים כאלה, את לא. אם היית רואה שאחת החברות שלי לא עושה לי טוב, מה היית עושה? הייתי אומר לך, כן, לא היית מקשיבה לי. אוקיי, עכשיו שאלת המיליון. אוקיי, עצור הכל. אם הגעתם עד לפה, תגיבו, יש לך ג'וק על השיער. בוא נראה כמה מכם באמת הגיעו עד הסוף. האם היית מחליף אותי תמורת 1,000,000 שקל? לא, מה זה 1,000,000 שקל? מה? זה יבזבז לי תוך חודש.
זה אפילו דירה אפשר לקנות בזה. אחרת, אם הוא משלמים מיליארד, אז הייתי אומר מיכל... יו? נפרדים. טוב, זהו, אני מצטערת להתראות. נפרדים ונפגשים בשביל...